יש 3 תופעות נפוצות ששלושתם הם נזק עצום בדור שלנו ובאותו סדרה. הנפילה הזאת של הצניעות, של ניאוף, שזה פגם הברית, אלכוהול וסמים. שלושתם הם מזפתים את המוח, מעבים אותו מאוד, מזפתים אותו ומולידים כל המרירות שבעולם. אדם מנותק מעצמו, מנותק מהסביבה, מנותק מהכל. וכולו נהיה כמו בהמה גסה. וכל החיים זה רק עניין של זמן שהכל יתפוצץ. אני מאמין בשלום בית, אני מאמין בכל דבר שאפשר לעשות בחיים, ובשלושתם אני כמעט, לא אומר לא מאמין, כמעט לא מאמין. כמעט לא מאמין. זה אנשים שבגלל שלושת העוונות האלו, מאבדים יציבות בכל שלבי החיים. ולכן חייב לעקור את שלושתם. לא שבת ולא חול. אל תיגעו באלכוהול, גם אם אתם מתים חס ושלום. אל תיגעו. אין סם מוות יותר גרוע ממנו. רק בשבת ורק מהרקים האלו, אנשים נפלו בכל העריות שבעולם. מי שיש לו תורה לשמה בטהרה, לא צריך את זה. לא צריך את זה. תראו, רוב אלו שנפלו במקומות האלו, תראו, הם כל הזמן פגומים, והם כל הזמן נופלים בהם. הם כל הזמן סביב זה. אני מעדיף לא להתבטא יותר, יש הרבה מה להתבטא גם. אני מעדיף לשמור את זה בפנים. גם בחסידים תמצא, החסיד שהוא אמיתי, המאפיין שלו זה תורה לשמה ומאור פנים לכל אדם. ומי שנפל בקצה השני, גם יהיה לו שטריימל ויהיה לו פירות עד הרצפה, לא משנה איך הוא ומי הוא, שהדבר הזה לא בסדר, תראה כל החיים סביב אותו עניין. ותמיד תראה אצל מי שפגום בזה, תראה 3 הסימנים האלה ביחד. תמיד תראה אצלם אלכוהול, תמיד סעודות, אין לי בעיה בסעודות, זה בסדר, אבל במקום הנכון. אבל תמיד תראה אלכוהול בהגזמה, ותראה, בסניף של זה מתחילים בירוק עדין, ומשם דרך צפון על מקומות מסוכנים מאוד, וגם בדרך כלל מה שאמרו בגמרא, נאמנים לדברי רבותינו, כל העריות כמישהו. ומשם מתחילים כל הקלקולים. ולכן אסור לאדם להקל ראש בדברים האלה. כל גלות מצרים באה לתקן העניין הזה. כל העבודה בתקופה הזאת זה עיקר התיקון של העולם. ואדם לא יגיד, זה לא נוגע אליי, כי כל מי שחי בדור שלנו זה נוגע אליו. כי זה העבודה של כל הדור. כל הדור זה השורש שלו. כל הנשמות שירדו בדור שלנו, חלק מהעבודה שלהם זה הנושא הזה. וצריך לקחת את זה בחשבון. זה לא השוואה בין אדם לחברו, אלא זה מציאות. כל דור יש סוג עבודה של דור. אצל נוח היה אותה עבודה, גזל והעריות. ואותה עבודה של תקופת נוח חזרה בדור שלנו, בדור האחרון. ושתיהם זה נקודה של עבודה של כל הדור.